אני מתרגש. אני שנתיים לא עמדתי מול כל כך הרבה אנשים לדבר, או עם כל כך הרבה אנשים לדבר, וזה באמת היה הכנס האחרון לפני שנתיים שבו לקחתי חלק שלא היה וירטואלי. אז מאוד משמח לראות כל כך הרבה אנשים כאן. ועוד יותר אני חושב משמח לראות אתכם בגלל הדגש של היום הזה. כמו שאילן אמר, הייתי שותף לוועדה מארגנת, וגם לאור הפידבקים מהכנס, מהכנסים האחרונים, וגם לאור המחסור הגדול שאנחנו חווים בעיסוק בנושא של בגרות, הן מהזווית של השירותים ועוד יותר מכך מהזווית של המחקר המלווה, אני מאוד שמח על זה שככה הוחלט להקדיש לזה את היום, וגם על הנוכחות של כולכם לצורך תרומה לנושא. אם יש משהו שככה, מסר שאני חושב שמייצג את הבחירה בנושא של היום, הוא באמת שאוטיזם זה לא דבר של ילדים. ולמרות שהדגש והמשאבים מושמים לאורך הרבה מאוד שנים על הגיל הרך, ובצדק, כי יש שם הרבה מה להשפיע בראייה נוירו-התפתחותית על המוח המתעצב, אנחנו צריכים תמיד לזכור שילדים בספקטרום הופכים למבוגרים בספקטרום, והם יכולים להפוך לאילון מאסק, והם יכולים להפוך למייל באגס, שהם מנקודת המבט שלי שתי דוגמאות מצליחות ובעלות אמירה משמעותית על בוגרים בספקטרום, כל אחת בדרכו. אני רוצה להתחיל באיזשהו מודל תיאורטי ככה כדי לנסות ולהסביר למה אנחנו מגיעים אל העיסוק באתגרים ספציפיים בכניסה לבגרות, כי אני הופקדתי, עכשיו אני אנסה להצטמצם יותר, אני הופקדתי על החלק של הכניסה לבגרות, וזה מודל ככה שמצאתי אותו מאוד מעניין ושימושי, שמתבונן על המפגש שבין המרכיבים הביולוגיים או הנוירולוגיים שהאדם בספקטרום מגיע איתם אל העולם או ממשיך להתנהל איתם בעולם, והמפגש שלו עם האתגרים הסביבתיים בכל מיני שלבים, והדגש כאן כמו שאתם רואים הוא על שתי תקופות גיל. האתגר הראשון הוא כמובן בלידה או בגיל הרך, בשלב של התפתחות של מערכת העצבים המרכזית, והמפגש שלה עם האתגרים הסביבתיים, הן החושיים, הן החברתיים, הן המוטוריים, בכל האספקטים השפתיים, בכל האספקטים של ההתפתחות. אבל האתגר השני, אם נחלק את זה בצורה גסה לשתי קבוצות, זה בכניסה או בשלב ההתבגרות, בגיל ההתבגרות, כאשר שוב יש לנו איזשהו בוסט מאוד משמעותי של התפתחות מוחית, ובמקביל אליה איזושהי קפיצה מאוד לא טריוויאלית באתגרים הסביבתיים, הן באתגרים הלימודיים, האקדמיים, והן באתגרים החברתיים, ובראייה התפתחותית שכזאת, אנחנו יכולים לראות איפה הצטברות של חוויות ומפגשים עם האתגרים החברתיים, ביחד עם ההבשלה וההתפתחות הנוירולוגית, עלולים להביא אותנו למצב שבו אנשים בספקטרום חווים אתגרים משמעותיים במעבר לתפקוד כבוגרים. ניקח רגע ככה איזושהי התבוננות קצרה על מתבגרים באוכלוסייה הכללית, כשאנחנו חושבים על האתגרים שלהם, על קשרים חברתיים שהופכים להיות ליותר מורכבים, על יכולת שלהם לייצג את עצמם, להתנהל באינטראקציה לא רק חברית אלא גם קונפליקטואלית, תוך התבוננות גם על התפקיד של עצמם וגם של האחר, פיתוח של זהות עצמית, זהות מינית, זהות חברתית, ועלייה הולכת וגוברת בתפקוד עצמאי, דרך, אני אוהב לעשות פה סירוס של הפסוק,
על כן יעזוב איש את אביו ואימו ודבק בחבר'ה. כלומר, כאשר מתבגר, מגיע לשלבים האלה, הוא אומר, אוקיי, אני לפעמים גם בועט, אבל בכל מקרה מצליח, מתחיל לגבש את הזהות שלי דרך סביבה חברתית, לפעמים אל מול ההורים, אבל בטח אמר לי את זה, מטופל לפני כמה זמן, אמר לי, זה יופי שאתה אומר לי את זה, וזה יופי שההורים שלי אומרים לי את זה, אני רוצה לשמוע את זה ממישהו בגיל שלי, אפשר? כי אתה כבר זקן, גם אתה אמרת שאני כבר זקן. בסדר. אז האתגרים האלה, או המרכיבים האלה בגיל ההתבגרות, משולבים עם הנושא של פיתוח של מיומנויות ניהוליות, כלומר להצליח לנהל את עצמי באופן יותר עצמאי, להצליח להתמודד עם אתגרים קוגניטיביים מורכבים יותר, עם רמות גבוהות יותר של הפשטה שנדרשת בהתמודדות שלי, וכמובן שהדברים האלה מתכתבים עם כל הנושא של לימודים. בעוד שכשאנחנו מסתכלים על זה בספקטרום, אנחנו כן יודעים מהמחקר להכיר בזה שיש גם ילדים שבשלבים מוקדמים יותר, היה להם אולי פחות מוטיבציה להתנהל חברתית, או הספיק להם אינטראקציה עם ילד אחד, או לפעמים מבוגרים, או יותר את הזמן שלהם לבד, יש עלייה במוטיבציה וברצון להשתלב, ובמודעות מצד שני לפערים ולאתגרים. והאתגרים האלה הופכים להיות יותר מורכבים, מכיוון שהחברה בגיל ההתבגרות, אני מניח שאני לא צריך להגיד לכם, הנוירוטיפיקלית היא לא מאוד סובלנית, והיא עלולה לא רק להיות פחות תומכת לעומת הגילאים הצעירים יותר, אלא גם פוגעת יותר. ואנחנו יודעים על ממצאים, על יותר בריונות, על יותר ניצול, על יותר פגיעה חברתית בחבר'ה בספקטרום בתוך המערכות שבהם הם משולבים בבתי הספר. בנוסף לזה, קשיים של ויסות רגשי שבשילוב עם הדחייה החברתית בעצם עלולים להגביר בשלבים האלה תחלואה נלווית, במיוחד חרדה, דיכאון. אנחנו במחקר שעושים כבר 5 שנים בשיתוף אמיתי פרופסור דני חורש במחלקה, מתמקדים הרבה עכשיו בנושא של פוסט טראומה בספקטרום, במיוחד פוסט טראומה כתוצר של טריגרים חברתיים, ואנחנו רואים הרבה יותר מזה בקרב חבר'ה בספקטרום לעומת האוכלוסייה הכללית. אני אוסיף עוד בסוגריים ואגיד, במיוחד אצל נשים. בהיבט של המיומנויות הניהוליות, אנחנו רואים קושי בעצם להתמודד עם האתגרים של מיומנויות ניהוליות נדרשות לצורך התפקוד, גם האקדמי וגם החברתי, ומה שעלול לגרור בשלבים האלה, פגיעה בביטחון העצמי, גם אצל מי שקודם הרגיש את עצמו על הסוס מבחינה לימודית, אבל לפחות זה מוקד שאני יכול דרכו להרגיש קומפטנטי, והנה גם כאן זה עלול להיות יותר מאתגר, ואני אחבר את זה גם לעלייה בסכנה לאובדנות, מה שאנחנו יודעים שיש יותר בספקטרום, שוב, ככל שהגיל עולה. בין אם זה אמירות, בין אם זה ניסיונות. והבידוד החברתי הזה מגדיל בעצם, אין יעזוב את אביו ואימו, הוא ממשיך את התלות בהורים, וכשלעצמו עלול להקשות על פיתוח של נפרדות. הדבר הנוסף, ככה הכנסתי אותו אחר כך, כי הוא כן משהו שחשוב לקחת בחשבון, הוא באמת ההתפתחות הגופנית המואצת, במקביל לפערים החברתיים, עלול להקשות גם על ביטוי של מיניות ולסבך לפעמים אפילו הסתבכות חוקית. כן יש, אנחנו רואים עלייה והשתקעות בתחומי עניין, שזה כשלעצמו יכול להיות ברכה, בוודאי ברמה של ה-well-being, אבל אם הוא הולך לקיצון, עלול להוביל ליותר בידוד ולהרחיב יותר את הפערים. כשאנחנו מסתכלים על הכניסה לבגרות באוכלוסייה הכללית, אנחנו רואים את התקופה הזאת של הבגרות הצעירה כמאופיינת בהתנסות במגוון סוגים של תפקידים חברתיים, בין אם זה התנסות בזוגיות ושל פיתוח של מערכות יחסים, בהתחלה אולי קצרות יותר ואחר כך ארוכות יותר, בין אם זה בהתנסות בתעסוקה, זאת כל היציאה מתוך מסגרת לימודית, או אם זה צבאית, וכניסה לעולם התעסוקה וגיבוש של כיוון לקריירה,
או ללימודים, התנסות בעצמאות במגורים, את ליברמן, כשיוקר המחיה, יוקר הדיור מאפשר זאת, ובהתנהלות כלכלית, ובקבלה של החלטות באופן עצמאי, עם הכוונה עצמית, אבל עם המשך תמיכה, גם של קבוצת השווים, וגם של ההורים. כשאנחנו מסתכלים על זה בספקטרום, אז האתגרים, מצד אחד אנחנו רואים, כן, שיש עלייה הרבה פעמים בתפקוד מסתגל לאורך שנות הילדות, אבל משנות ה-20 ואילך אנחנו רואים את הפער הולך ונפתח, הולך וגדל לעומת בוגרים מן האוכלוסייה הכללית, והפער הזה יכול להיות קשור בכמה דברים, קודם כל הוא בהתמעטות של גורמי התמיכה, אז אתם תחשבו על המסגרות המלוות האלה לאורך השנים בתוך מערכת החינוך, לפעמים גם לאחר שעות בית הספר, שבקרב נוירוטיפיקלים נגמרת זאת, מתחילה המסגרת הבאה, זאת אומרת בישראל כביכול, אנחנו אוהבים הרבה פעמים להגיד, הישראלים נהיים בוגרים מוקדם כי הם הולכים לצבא. אבל כשאנחנו חושבים על זה, צבא זה עוד מסגרת שאומרת לי מה לעשות. זאת אומרת, בהיבטים של התפתחות של עצמאות, ושל הצורך להכווין את עצמי הלאה, באיזשהו אופן אנחנו מקבלים עוד כמה שנים של שקט לפני שאנחנו צריכים לבחור מה. ואנחנו רואים חבר'ה בספקטרום שמגיעים לאיזשהו צוק, כן? שמולו יש לא בהכרח המשך של שירות, וגם אם כן לאחר מכן השלב שבו צריך לבחור באופן עצמאי מה אני רוצה לעשות, ואין הרבה גורמי תמיכה, שנותנים מענה לנושא הזה, ואם יש, צריך להתארגן מולה מחדש. זאת אומרת, אלה לא אותן מערכות שהתרגלתי לעזר בהן קודם, בין אם זה האדם עצמו ובין אם זה המשפחה שלו. אם אין מסגרת מסודרת, וזה קורה לא פעם, זאת אומרת, אני פוגש לפעמים הורים שאומרים, או בוגרים, שאומרים, אחרי התקופה הזאת לקחתי לעצמי חופש. עכשיו זה נשמע על פניו נהדר, כמה זמן? שנתיים. שנתיים חופש, זה עלול להיות משהו שכבר מוביל לאיזושהי התבדלות, התחפרות, ירידה ברמת הפעילות, וגם עם זה עלייה בתחלואה פסיכיאטרית נלווית. והשתלבות במסגרת, או מתן איזושהי מסגרת פעילות, מונעת את הפגיעות האלה. אנחנו כן עדים לקשיים בהשתלבות בעולם התעסוקה ובהתנסות, גם בהתנסות בלתי מקצועית, זאת אומרת שגם אם זה עדיין עבודות שלא מצריכות הרבה התנסות מקצועית, אם אנחנו חושבים על זה כשאנחנו צעירים ויוצאים לשוק התעסוקה, הדבר המרכזי שיש לנו למכור זה לא את כישורינו המקצועיים כי הם עדיין לא קיימים, זה בעיקר את כישורינו הבין אישיים ואת המוטיבציה שלנו. עכשיו, את המוטיבציה, אין לי ספק שמגיעים צעירים בספקטרום לעולם התעסוקה עם הרבה מאוד מוטיבציה. הכישורים הבין אישיים זה לא הצד החזק. וזה מדגיש את הצורך של עולם התעסוקה לפגוש אותם באופן אחר מאשר הוא עושה במשך השנים. זה ככה, אילן ציין את התוכנית, זה אחד הדברים שניסינו מאוד לקדם שם, את המודעות אצל מעסיקים. אתגרים פוטנציאליים גם בלימודים גבוהים. זאת אומרת, כביכול אנחנו חוזרים לעוד מסגרת. הנה עוד חממה שיכולה, שאני יכול בתוכה להמשיך ולהתפתח בקצב שלי, אבל בפועל, כל מי שמאיתנו שהיה מה שנקרא סטודנט חופשי, יודע שסטודנט צריך להיות מאוד מאוד מעורב בניהול עצמי של הלימודים שלו. בלאן הולכים, עם מי מתחברים, באיך יוצרים קבוצת עבודה ביחד, או מה קורה כשאני נשאר לבד כי הם יתחברו בלעדיי. באיך אני משיג אפילו את גרמות התמיכה שמגיעות לי בתוך המסגרות, וזה מאוד מאוד לא טריוויאלי, ואנחנו, אני מניח שאתם יכולים לנחש, מי נכנס לשם כשזה הופך להיות לא טריוויאלי, כדי לנסות לגרום לזה לקרות. תכף נגיד את זה. והקושי לעבור מסביבת הכשרה לפיתוח קריירה, כלומר, גם אם סיימתי לימודים, ולפעמים זה יכול להיות גם לימודים גבוהים, יש אנשים שנשארים עד לדוקטורט. אבל המעבר לפיתוח קריירה מצריך מיומנויות אחרות. כלומר, להתחיל לעבוד זה לא רק ידע שצברתי. זה גם היכולות שלי להתנהל בתוך סביבת עבודה שהן לא בהכרח קשורות ידע. ובמקביל אנחנו רואים אתגרים ביציאה לעצמאות, בקבלת החלטות ובהתנהלות כלכלית. ושאלתי קודם, מי נכנס לדברים כאשר צריך לתת את התיווך?
לא פעם מי שעושה את זה, זה ההורים. ובשלב הזה, כשאנחנו רואים את החבר'ה הולכים וגדלים, ואת הדגש על החשיבות של עצמאות גדולה יותר ויותר, הקונפליקט הופך להיות יותר, יותר מורכב, מכיוון שהורה שכל השנים תמך ודחף ועודד וקידם ותיווך את הילד שלו לעולם ואת העולם לילד שלו, פתאום צריך להתחיל להסתכל על האיזון שבין החשיבות של המשך התקדמות ובין מצד שני החשיבות של עצמאות בקבלת החלטות. ואחד הדברים הראשונים ככה ש... קודם היו כאן דוברים שמאוד מאוד שמחתי ששיתפו ככה בחוויות שלהם גם כהורים. אחד האתגרים הגדולים שלנו בעבודה עם הורים לבוגרים זה להפסיק להשתמש במושג הילד. עכשיו נכון, הילד שלי הוא תמיד הילד שלי, אבל במושג הילד יש לי הרבה פעמים אני שוכח לקחת בחשבון את זה שהילד כבר גדול ונורא חשוב שהוא יקבל החלטות על עצמו גם אם אני לא מרוצה מהם. עכשיו אצל נוירוטיפיקלים, אני חושב שהשלב הזה קורה קצת קודם, כי הם מתבגרים, כן? המתבגר שלי בן ה-16 מקבל החלטות שאני לא אוהב בהכרח, ואני צריך להסביר לעצמי שזה חשוב שהוא יקבל אותם כנגד מה שאני חושב. לא תמיד זה עובד. אבל זה חלק מהשלב, ובספקטרום אנחנו רואים את זה לא פעם קורה בשלבים מאוחרים יותר. אז הקונפליקט הזה עלול להביא במצבים מסוימים להמשך דחיפה של המשפחה, קודם כל מעורבות מאוד גבוהה של המשפחה, בהצטמצמות של גורמי התמיכה גם להסתגרות. זאת אומרת, גורמי התמיכה היחידים שנותרו זה ההורים. הייתה לא מזמן אמרה איזה בוגרת ששוחחתי איתה, אני לא צריכה אנשים, יש לי את אמא שלי. מה הפחד הכי גדול שלך בחיים? שאמא שלי תמות. עכשיו, אני מניח שגם את אמא שלה הדבר הזה מטריד. אבל אנחנו כן רואים לא פעם משפחות שהולכות ומסתגרות בשלבים האלה, והצורך בעצם בהרחבה של גורמי התמיכה הוא אחד האתגרים. אני רוצה להמליץ בהקשר הזה. סליחה שאני עושה פרומושן, אבל יש סרט שיצא עכשיו לאקרנים של ניר ברגמן, התסריטאית זדן אידיסיס, מבוסס על, הבנתי, על חוויות אישיות או משפחתיות. סרט נהדר, ראיתי אותו לפני שבוע, אני אסיים ואז בסדר. וכשאני אומר שהוא נהדר, הוא נהדר בעיקר בייצוג של הקונפליקט שהורה עובר שם. מעבר לזה שהוא עשוי טוב, אני חושב. פגשתי את הבמאי בסוף הסרט, והוא אמר לי בייאוש, אף אחד לא בקולנוע, תגיד לאנשים לבוא. אז תבואו. אני לא מקבל רויאלטיז. טוב. איזה אמצעי תמיכה יש לנו בארץ? קודם כל, לפני אמצעי התמיכה נגיד, שכדי לקבל אמצעי תמיכה בארץ, גם אם אני אדם מאובחן בספקטרום, בכניסה לבגרות, אני צריך להוכיח שוב שאני אדם מאובחן בספקטרום, ולשלם על כך מכיסי. אז זה נקודת מעבר לא פשוטה, אבל נדרשת. ואם היא מתקבלת ומוכרת, אז בעצם יש תמיכה דרך מגוון של רשויות, הביטוח הלאומי נותן לפעמים קצבת נכות, משתנה, יש אבחון תעסוקתי, יש הכשרה מקצועית, וגם באקדמיה יש יותר ויותר מסגרות של תמיכה היום בתוך האקדמיה. זה נהדר, זה מבורך, זה התחלה, יש הרבה עוד מה לעשות. כי עדיין לא כל כך יודעים איך לאכול את זה, אני חושב, בתוך המסגרות עצמן. תמיכה דרך שירותי הרווחה, בליווי ליציאה מהבית של ההורים, למשפחות, בין אם זה ההורים או הבוגר שמתקשים לעשות את זה. תמיכה ברכישה של עצמאות במגורים, וליווי בתעסוקה. ומגוון של תוכניות תמיכה דרך ארגוני מגזר שלישי וחברות פרטיות, חלקן כקבלני משנה של משרדי הממשלה, הן בתחום השירות הלאומי והצבאי, הן בתחום הכשרה וליווי תעסוקתי, הן בתחום ההשתלבות באקדמיה, והן בתחום מסגרות מגורים לרכישת עצמאות. מה שכן חשוב לציין בהקשר הזה, זה שעדיין יש לנו מחסור פה בגורם אינטגרציה, מכיוון
שצריך להצליח להתנהל בין כל הגורמים האלה, ואני מוצא את עצמי לא פעם מתקשה להסביר לבוגר שעכשיו קיבל הבחנה, למה הוא צריך ללכת בנפרד לביטוח לאומי ובנפרד למשרד הרווחה? ואיך זה יכול להיות שהגורמים האלה לא עובדים אחד עם השני? שלא לדבר על המצב שבו הוא נזקק לעזרה בתחום בריאות הנפש, מכיוון שהוא מתמודד עם חרדה, עם דיכאון, עם פוסט-טראומה, עם מה שלא נדבר עליו, ה-OCD, וכשהוא הולך למסגרות בריאות נפש, אומרים לו, אנחנו לא עובדים עם אוטיסטים. וכשהוא הולך למסגרות של האוטיזם, אז אין שם בהכרח מענה ספציפי לסוגיות של בריאות נפש. אז הפערים האלה מדגישים את החשיבות של אינטגרציה, ושוב, כאשר אין אינטגרציה, מי שנכנס פנימה כדי לבצע את האינטגרציה הזאת, אלה ההורים, ואני מקווה שהסברתי קודם למה זה הופך להיות קאונטר פרודקטיב בשלב הזה. והדבר הנוסף הוא תמיכה מחקרית. זאת אומרת, אל מול המבול, לא יודע מבול, אבל ריבוי, יותר, הרבה יותר בשנים האחרונות, וזה נהדר, של יוזמות וגורמי תמיכה שקיימים, יש חשיבות רבה מאוד לאיסוף נתונים ולגיבוי של התוכניות האלה במדידה והערכה. כך שהם יוכלו להגיד לא רק אנחנו נהדרים ויש לנו אתר אינטרנט נהדר ויש לנו חוויות נהדרות של בוגרים, אלא גם יש לנו איזשהו אבידנס על האפקטיביות של מה שאנחנו עושים, לא רק בטווח המיידי אלא גם בטווח הארוך יותר. כמובן שלצורך כך צריך לבסס איזשהו בסיס נתונים משותף, לאומי, לא רק בגיל הרך. ואני מאוד מקווה שזה ככה. אני מעודד ממה שדיברנו עליו בתחילת היום, על זה שזה יקרה גם לבוגרים. אני חסר לי פה שקף שרציתי להראות לכם מה חשוב לי. או, זה. למה הוא לא הראה אותו? זה. זה מאמר שנכתב על ידי פול שטוק והעמיתים שלו בארצות הברית ב-2018, תמצות שלו, והוא בעצם סוקר את האתגרים, את הממצאים והאתגרים במעבר לבגרות בספקטרום. והוא אומר כמה דברים נורא נורא חשובים בעיניי שאני רוצה ככה אולי ה-take home message. אחד זה שקשיים במעבר לבגרות הם לא תוצר, הם תוצר של מגוון גורמים. כלומר, כולל קשיים של התאמה בין האדם לסביבה שלו, היא בהירות לגבי תפקודם של הורים, והיעדר אינטגרציה בין גורמי תמיכה. שההתאמות הארגוניות לצרכים של הפרט ממחקר, אנחנו רואים, והרחבה של מעגל התמיכה, כלומר מעבר רק למשפחה הגרעינית, ושיתוף במידע בין גורמי תמיכה ומשפחה, עשויים לשפר משמעותית את המעבר לבגרות. כלומר, כל הדברים האלה נדרשים כדי שזה יקרה כמה שיותר טוב. ושיש צורך בביסוס של תמיכה מחקרית לתוכניות התערבות ברמה משפחתית, כלומר, לא רק ברמת פרט, אלא ברמה משפחתית, ברמה קהילתית, איך אנחנו מכשירים את הקהילה לדעת לפגוש שונות, וברמה לאומית, בנוסף לתמיכה וקידום של הבוגרים עצמם, הדגש הוא הרבה פעמים על הבוגר עצמו, אבל אי אפשר להסתפק רק בזה. המפגש בין אדם לחברה מחייב עבודה עם שני הצדדים. והדבר הנוסף שהוא מדגיש, המאמר הזה אני חותם עליו בשתי ידיים, זה החשיבות הרבה בשילוב של בוגרים בספקטרום, בגיבוש של תוכניות של מחקר ושל גזירת המלצות מהממצאים שלהן לגבי מדיניות של תמיכה. והקול הזה, כשהוא נשמע, הוא לא קל לנו לפעמים כחוקרים, הוא לא קל לנו לפעמים כקלינאים, הוא חשוב לאין שיעור. תודה רבה.